טוב, אז חלק 2 כמו שאמרתי, נראה לי שזה עכשיו יהיה המתנה השישית. במתנה השישית יש לנו את זה ואת זה, ואת שניהם ביחד אני מדרגת 10 מתוך 10, ממש ממליצה. טוב, מתנה השביעית, זה, וביחד אני מדרגת אותם 10 מתוך 10, באמת ממש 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 ממליצה. ותעקבו גם למתנה השמינית. במתנה השמינית יש לי את זה, ועוד בוסם, זה בוסם לגוף, זה בוסם כאילו לכאן, וזה שפתון כזה. וביחד את כל אלה אני מדרגת 10 מתוך 10, ממש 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 ממליצה. אחד הדברים, ותעקבו גם למתנה תשיעית. אם אני לא טועה, מתנה עשירית, ובואו נבדוק מה עוד אני רוצה להראות. טוב, בגלל שאני לא יכולה להוציא את כל זה, כי זה באמת המון, וכאילו, זו הבת שכאילו, מבחינתי, היא החברה הכי טובה שלי. והיא קנתה לי פיג'מה, נעלי בית, 2 קעקועים, שתי קעקועים, קליפסים, עוד קליפסים, גומיות, וזהו. אבל זה אחד המתנות, באמת. הילדה שהכי השקיעה בי, היא ודודות שלי, שקנו מתנה ביחד. טוב, ועכשיו מתנה 11, גם אם אמרתי את זה בעל פה, זה בסדר. טוב, מתנה קצת ארוכה, וזו מתנה 11. טוב, היה בת שקנתה לי את זה. לי פעם אחת היה את זה, רק בקצת יותר קטן. קנתה לי את זה, קנתה לי את הלק הזה, קנתה לי את הפונפון הזה, וקנתה לי תיק כזה מאמנים. ועכשיו היא סידרה אותי, נגיד אם אני רוצה סתם ככה לזרוק לפה איזה אודם וסומק ואייליינר ולק, נגיד סתם ככה לאילת ושפתון וזה, אז אני יכולה לזרוק ופשוט לקחת את כל המארז הזה של מברשת איפור שלי. ובאמת אני מקווה שאתם נהנים מהתוכן שאני עושה לכם. והיום זה מלא. טוב, אז להיום נראה לי שאני אעשה מתנה אחת וזהו. ותעקבו לעוד. מתנה 12 ואחרונה, אני אעשה את זה זריז, כן להרבה זמן. אוקיי, זה, יש לי כאן מראה, יש לי כאן שפתון, יש לי כאן איפור, יש לי כאן מסכת פנים. וזהו, תעקבו לעוד סרטונים, ובא לי לראות אם כאילו נגיד סביבות השבוע יעלה לי עוד איזה 5 עוקבים. סומכת עליכם. ביי יוש.